בואו לשחק איתי, אתם השורה הכחולה. היי בסטי. היי. תגידי, נכון אמרת שיש להורים שלך חנות של תיקים? כן, למה? אז את חייבת להביא לי מותג אם את רוצה שאנחנו נשאר חברות, כאילו. מה, את רצינית איתי? כן, אני לא יכולה שרק את תסתובבי עם מותגים, אני מלכת הכיתה כאילו, you know. מי את בכלל? סליחה. כולם פה שונאים אותך. נכון, כי הם מקנאים בי כאילו, דה. את יודעת מה? אני עושה חברות חדשות ויותר סבבה, מה שתגידי, whatever. בלעדיי, את כלום. ביי ביי.